בבקשה, אורן. תודה רבה. אז שלום, וזה באמת כיף גדול לשמוע את הדוברים הקודמים. אני אנסה להתייחס לדברים מפרספקטיבה של בריאות הנפש, ואולי אשלב את הפרספקטיבה שלי כחוקר שמתעסק בשאלות של אתיקה והטמעה של בינה מלאכותית בעולם הרפואה, אז גם כחוקר באקדמיה וגם בהסתכלות קצת על איך זה נראה בשטח מנקודת מבטי. אז דיברנו הרבה על האפשרויות, ובאמת גם כתבנו על הנושא. תועלות פוטנציאליות, חלקן כבר באות לידי ביטוי היום, של השימוש והטמעה של בינה מלאכותית במערכת בריאות הנפש. קודם כל אנחנו מדברים על המחסור העצום בכוח אדם, בתקנים, ובוודאי זה מודגש בעת הזו, וכאשר מדברים על זה, אז אם אפשר למשל חלק מהמשימות, כמו נטילת היסטוריה רפואית, שאלונים מובנים שהרבה פעמים מטופלים גם ככה מתבקשים למלא, אבל אולי זה יעשה בצורה נעימה יותר, נגישה יותר, בוואטסאפ או בשיחה, רישומים שיעשו בצורה קלה יותר, סיכומים של פגישה, כל הדברים האלה, אפילו קודינג, כלומר בחירת הקוד במדריך הסיווג הפסיכיאטרי, שהיום, כבר היום מערכות יודעות לעשות בצורה די טובה על בסיס טקסט, בין אם טקסט שהיא מקבלת כתוב או מקשיבה לו וכולי. דברים האלה הם יכולים לחסוך ולו 5% מהזמן של המטפלים, ובוודאי עם 10 או 15% עשויים להיות משמעותיים ביותר. סיוע באבחון, בניית תוכנית טיפול, כל הדברים האלו יכולים להישען גם על באמת ניתוח של נתוני הטאג ולמידת מכונה, ולפעמים גם על ניתוח טקסטואלי. כבר היום יש טכנולוגיות של ניטור מצב רוח, מצבים אפקטיביים באמצעות הסלולרי, דברים אחרים, כאשר יש שימוש לא רק באיסוף המידע, אלא גם בניתוחו והעסקים מבוססי בינה מלאכותית. הדרכת מטופלים, כן, patient education, שיכולה להיות מותאמת אישית, כבר היום אנחנו מכירים הרבה מאוד, יש מיליוני אנשים בעולם שמשתמשים בכל מיני צ'טבוטים לטיפול עצמי, בשיטות מובנות כמו Cognitive Behavioral Therapy, לחרדות, לכל מיני אובססיות, דברים מהסוג הזה, ונשאלת השאלה עד כמה מערכות בריאות נפש מאמצות את הדברים האלו, עד כמה זה רק נעשה בשימוש פרטי, עד כמה יפצו וישפו על שימוש במערכות האלו, אבל הדברים האלה כבר קיימים. יש לנו קהילה מאוד מאוד מעניינת ופעילה בישראל, שמכונה קהילת השלישי המלאכותי, ויש שם הרבה מאוד מטפלים שמתנסים באופן משחקי ואחר בכל הדברים האלו, וגם בפיתוח של כל מיני פרומפטים וכל מיני כלים, בעצם לראות איפה הפוטנציאל ואיזה שימושים כבר היום אולי אפשריים. בינה מלאכותית יוצרת, זה אחד הדברים המעניינים, כולל מוזיקה, תמונה, לצרכים של עבודה עם נוער או מבוגרים, ואפילו אנחנו חושבים על איך אפשר להשתמש בבינה מלאכותית יוצרת, ככלי תומך החלטות לאנשים עם מוגבלויות, בין אם זה לארגן מחשבות, להפוך אמירות מורכבות יותר, או בשפה יותר אידיוסינקרטית למשהו יותר מקובל על אנשים אחרים, ואפילו עד כדי קו-פיילוט במפגש הטיפולי, בין הפסיכותרפיסט נניח לבין המטופל, כשיש את השלישי המלאכותי, איזשהו גורם בינה שיכול אולי לתת פרספקטיבה אחרת, נוספת, לשחק במשחק תפקידים וכיוצא באלה, כשותף נוסף בתוך השיח. אז זה נשמע מרגש, זה נשמע כאילו אנחנו ממש עומדים בפני מהפכה, ואולי זה נכון. אז אני רוצה לספר לכם שיחד עם דוקטור אמיר טל, אנחנו הוצאנו למשל קול קורא למאמרים בנושא של בינה מלאכותית יוצרת בבריאות הנפש, אבל זה היה בנושא של בינה מלאכותית יוצרת אחראית. המילה אחריות למשל נשמטה בשיווק של הדבר הזה, ואני לא יודע אם זה בגלל שלא היה מקום, או כי נוטים קצת לשכוח את המילה הזאת. ובעצם הרעיון הוא, כן, לא לקטוע את ההתפתחות, אבל לפעמים כשהדומינו מתחיל ליפול, הוא לא בהכרח נופל בכיוון הנכון, או לא בהכרח קורה מה שהיינו רוצים. ולכן, אני יכול לומר לכם שחלק מהמאמרים שקיבלנו היו מדהימים, אבל לא בהכרח, כלומר, וכתבו בסוף, ויש גם השלכות אתיות נורא נורא משמעותיות לדבר המהמם שהראינו כאן. כלומר, עדיין נורא נורא קשה להתעסק לא רק במה גילינו שאפשר, או מה היכולות, אלא גם מה המשמעויות, איפה הסיכונים, איך אנחנו מגדרים אותם, מה אנחנו חושבים עליהם.
עכשיו, אם אנחנו מסתכלים ברמה עולמית, במקומות שונים, יש למשל את הדראפט של הצעת החוק בנושא של בינה מלאכותית באיחוד האירופי, אז יש איזה ניסיון שם ללכת על גישה שהיא מתבססת על מה מידת הסיכון בכל מיני מערכות. עכשיו, הסיווג פה הוא לא דווקא לתחום הבריאות, הם מדברים פה על כל מיני היבטים של בינה מלאכותית, ונגיד הם אומרים, יש סיכון מינימלי, כמו למשל פילטרים של ספאם או משחקי וידאו, ושם אולי מה שנדרש זה בעיקר איזשהו קוד התנהגות, לא יותר מזה. יש סיכונים שהם נחשבים מוגבלים ביניהם, ובאופן מעניין, הם כוללים שם צ'טבוטים. עכשיו, ואז אומרים, אם אתה מדבר עם צ'טבוט, ואתה יודע שזה לא בן אדם, אלא רק צ'טבוט, אז יכול להיות שזה מספיק, טרנספרנסי, כן? גם דיפ פייקס, כלומר, נגיד וידאו שבו אני רואה את עצמי מדבר בסווהילית, למרות שאינני יודע סווהילית, זה בסדר, זאת אומרת, רק תגידו שזה לא הבן אדם האמיתי שעושה את זה. ואני לא יודע להגיד שאני בהכרח מסכים דווקא עם הסיווג הזה, כי אם אני מחבר יכולות, כלומר, נניח שזה גם צ'טבוט, וגם אני נותן לו מראה של אדם או של מטפל או מה שלא יהיה, וגם אם אני יודע שזה דיפ פייק, אז מה אם אני יודע? אז מה אם אמרו לי? האם זה לא עושה איזושהי השפעה מרחיקת לכת? זאת אומרת, ככל שאני עושה מולטי מודליטי ומחבר יכולות יחד, האימפקט יכול להיות מהמם, אבל אולי גם מהמם לא במובן הטוב, כן? שלא לדבר על יכולות של emotional recognition, אז גם זיהוי פנים ואיזה רגשות הם מבטאים, גם זיהוי צליל וקול ואיזה ביטוי אפקטיבי הקול הזה אולי כולל. הדברים האלה יחד, כשאנחנו במפגש עם מטופל נגיד בפסיכיאטריה, אנחנו מחפשים אפקט לא תואם, או מחפשים את כל הביטויים האלה, כן? וזה מדהים שהמוח האנושי מאפשר לנו אולי לעשות את כל הדברים האלה יחד, וזה יהיה מהמם שגם מחשב יוכל לעשות את זה, אבל מה הסיכון בדבר הזה, איך חושבים עליו? אז אנחנו רואים שלעניין education נגיד, שמו את זה כבר כ-high risk, ואני חושב שזה באמת מעניין, education, העסקה, אם אני מקבל החלטות לגבי העסקה של מישהו על בסיס אלגוריתם, או אני מחליט אם מישהו צריך להישאר באשפוז או לא, על בסיס מה שהמחשב אומר לי, או להשתחרר בוועדת שחרורים או לא, על בסיס מה שהמחשב אומר לי, יש פה שאלות לא פשוטות, נכון? שזכויות, אני חושב שאנחנו נצטרך עוד לחשוב הרבה על איפה רמות הסיכון, ואיך אנחנו מתייחסים לדברים, ומה זה מחייב מאיתנו, נניח ספציפית לתחום בריאות הנפש. אז אם אנחנו מדברים על מערכות של בינה מלאכותית בעולם בריאות הנפש, אז נכון, המערכת מקבלת איזשהו קלט, אז הקלט יכול להיות ממש, אם אני רוצה להשתמש בה כסוג של מטפל, או מישהו שאני מתייעץ איתו, יכול להיות שאני נותן לה מסמכים ואני רוצה שרק תוציא לי סיכום, השאלה אם אני מגדיר את היעדים בטקסט שלי, או שאני מגדיר אותם בתוך המערכת, או שהמערכת מבינה ממני מה אני מחפש לפני שאני אמרתי מה אני מחפש, זה יכול להיות מאוד מגניב שהיא תהיה פרואקטיבית, זה יכול גם אולי ליצור קשיים. והמערכת יודעת לתת לי תחזיות, אולי, כן? פרדיקציות לגבי מה הסיכוי שבן אדם מפתח בעוד איקס זמן, או שהוא לקראת החמרה פסיכוטית, או וכולי, כן? היא יכולה לתת המלצות, יכולה לתת החלטות, ויכולה להשפיע על העולם המציאותי, כן? אז השאלה איזה רמת אוטונומיה אנחנו רוצים לתת למערכות כאלה, עד כמה הן אדפטיביות, ועד כמה אנחנו רוצים שהן תהיינה אדפטיביות, בלי שאנחנו יודעים מהי האדפטציה שהן עושות. אז קראתי להרצאה, תכנון, פיתוח, הטמעה, שימוש, ובגלל שיש לי 10 דקות, זה ברור שאפשר לדבר על כל אלו לעומק, כן? אבל נגיד בתוך התכנון, כבר בשלב התכנון, אם אני לוקח מערכת שכבר קיימת, כמו ChatGPT, BARD וכולי, אז יש לי מערכת שנוצרה למטרות כלליות, היא נורא רבת מידע, אבל היא לא נוצרה ספציפית לעולם בריאות הנפש. אולי עדיף לי בתחומים רבי סיכון, לבנות מערכות ייחודיות, שאני יודע איזה דאטה נכנס, או לפחות לעשות גידור מאוד מאוד ברור של השימוש שלי במערכות כלליות, כן? מה פרופיל הסיכונים המרכזי? איזה מידה של מעורבות של אנשים בתוך העבודה צריכה להיעשות, כן? ואז אם אני מפתח, אז מה יהיה מקור הנתונים? תראו, אם אני רוצה לפתח מערכת, נגיד, לתת ייעוץ בשעת חירום, יכולתי לקחת אלפי שיחות למוקד סיוע, ולדגום אותם, ועל בסיסן לבנות מודל בעברית וכולי. אז צריך הסכמה מידע, צריך רשות של האנשים, עד כמה יש סיכון שמידע מזהה יגלוש לתוך השיחה העתידית שתתקיים, בלי שהמערכת התכוונה. כל הדברים האלו הם דברים שהם בעצם מרתקים, והם קורים ויקרו, אבל צריך לחשוב עליהם בצורה גם של פרטיות, וגם של סיכונים וכיוצא באלה, אוקיי?
בוודאי, גם בהטמעה, עד כמה הארגון מוכן לדבר הזה, עד כמה הוא בשל מבחינת היכולת שלו להטמיע את זה בצורה זהירה ואחראית, עד כמה הכלי הזה עומד בדרישות של evidence-based medicine, כן? מה התמריצים להטמיע טכנולוגיות כאלו במערכת, ומשרד הבריאות, דיברנו על זה אתמול, ייצר אפשרות שעל מגעים מסוג כזה אפשר יהיה לשפות וכולי. מה האחריות של המערכת, של מי שעבד בפיתוחה, של החברה, של המטפל שמלווה, כן? ולבסוף, אם נשתמש, איך זה משפיע על התפיסה שלי את סמכותו האפיסטמית של המטפל, כן? או של המערכת עצמה, אם אני תופס אותה כיודעת כל, זה טוב לי, זה רע לי, מה זה ההתקשרות הזאת שתיווצר? מה זה הקשר הטיפולי הזה? זה דבר מעט מוזר, כן? וכמובן, אני חושב כאן, דגש חייב להיות, שהברית הטיפולית האנושית, בעיניי, בוודאי בטיפול נפשי, והרובד האנושי, משהו שאסור שיהיה לו, שאסור שיעלם. עכשיו, בדקה שנותרה, אספר לכם שכשהתחילה המלחמה, אז מהשלב שבו עסקתי יחד עם אחרים כחוקרים בשאלות התיאורטיות והעקרוניות של בינה מלאכותית אחראית בבריאות נפש, הבנו שיש צורך מהותי בכלים להתמודד עם הטראומה, למשל, שנוצרה בשבעה בחודש. וכמו שאמר תומר, אפשר היה בזמן קצר לכתוב פרומפט או מגה פרומפט או מטה פרומפט, שיתרגם את מה שאנחנו רוצים לכאילו סוג של תכנות, של איך היינו רוצים שכלי ייראה. ומתוך הדבר הזה בנינו צוות גדול של מתנדבים, כולל רבים ממייקרוסופט, והתחלנו לבנות עוד פלטפורמה דיגיטלית שאנחנו רוצים ממש להשמיש. אבל עכשיו אתה בא ואומר, רגע, אני רוצה את הכלי כמה שיותר מהר, אבל אנשים אחרי טראומה הם במקום מאוד מאוד רגיש. עד כמה אני חייב שימוש בבינה מלאכותית יוצרת בשביל הכלי הזה? אולי אפשר לצמצם בשלב הזה את השימוש בה, לא כי אנחנו נגד, כי אנחנו רוצים בעלות תועלת כמה שיותר מהר, כמה שפחות דברים לא צפויים, אוקיי? אז זה למשל שיקולים שפתאום עברתי יחד עם חבריי מהתיאוריה לפרקטיקה, וחיברנו מקצועות יחד, ושאלנו את עצמנו איך עושים את זה בצורה אחראית, אוקיי? אז אפשר שלב א' בלי בינה או עם פחות בינה, שלב ב' עם יותר, אוקיי? איך אתה עושה את המחקר הקליני? אז בשלב הראשון אפשר לעשות נגיד מחקר פיזיביליטי, ובשלב השני לעשות מחקר שהוא evidence-based, כולל clinical trial עם סמוי כפולות, שאז אפשר יהיה להטמיע את זה במערכת הבריאות בצורה הרבה יותר קלה, כי זה ממש עומד בסטנדרטים הרגילים, אוקיי? אז אלה שיקולים שהם מאוד מאוד רלוונטיים. לסיכום הדברים, אני מתעסק באתיקה. אני חושב שאתיקה צריכה להיתפס כאידיאל מעשי. אז יש אידיאל, יש את הפרקטיקה. אם זה רק אידיאליה, זה נהדר, זה אקדמי, אבל מנותק מהמציאות. אם זה רק פרקטיקה, אז זה מגניב, אבל אתה כאילו שוכח שיש גם ערכים שהם חשובים לנו, ואם אנחנו נתעלם מהם, לפעמים מאוחר מדי אם אנחנו נתעלם מהם. אנחנו רוצים איך להתנהג נכון במסגרת הזאת של AI בטיפול נפשי. עלו כאן השאלות של שקיפות, הסבריות, חושב שברור לחלוטין שאנשים צריכים לדעת מול איזה גורם הם משתמשים, מה המגבלות שלו, אפשר להשתמש במגבלות האלה דווקא כדי לנתח סיטואציות טעונות הרבה פעמים, צריך לחשוב על שאלת השימוש לרעה, כי כמו שהכלי הזה יכול להיות נהדר בשביל טיפול, הוא יכול להיות גם נהדר בשביל מניפולציה ומלחמה פסיכולוגית, וגרוע מכך, אוקיי? בעיניי הדבר המרכזי הוא אדם בתמונה, בוודאי משתמשים בבינה מלאכותית יוצרת שפתית, מעורבות של מטפלים וגם מטופלים בתכנון של המערכות, לא רק בשימוש בהם. והרעיון הזה של אנתרופומורפיות, כלומר להפוך את המכונה למשהו שהוא אדם, או להשוות אותה לאדם, אני חושב שכדאי להגיד, אוקיי, יש יכולות אנושיות, אבל זה לא מחליף קשר אנושי. המכונה לא יכולה להרגיש את הכאב שלי, היא לא יכולה לפחד מהמוות, היא לא יכולה להתאבל כמוני. וזה חשוב שאנחנו לא ננסה לרמות את עצמנו שכן, וגם שלא, אני לא בטוח שאנחנו צריכים לשאוף לזה. יש כל כך הרבה שאפשר לעשות עם המכונות האלה, גם בלי הדבר הזה. ולגבי מודלי שפה גדולים, פסיכואדוקציה, כמו שרוצים שהסטודנטים ידעו, גם שהמטופלים ידעו, גם שהמטפלים ידעו את היכולות, את הסיכונים, ונסתכל על זה כעל אוגמנטציה, AI, Augmented Intelligence, instead of Artificial Intelligence, לא במקום אנשים, בנוסף לאנשים, אני חושב שזה דבר מאוד מאוד נכון, אני חושב שעד כאן, ותודה. תודה רבה אורן, על ההרצאה המרתקת ממש. יש לי שאלה עליך לגבי לנושא של התאמה. האם חשבתם כבר על תתי אוכלוסייה מסוימים? כמו שאמרת, יש הבדלים מאוד מאוד גדולים ביכולת השפתית, נגיד לעבוד עם מבוגרים, כן?
עם ילדים, עם צעירים, איפה פה מבחינת פיתוח? כן, אז יש שני היבטים. קודם כל, גם במודלי השפה הגדולים, וחלק מהמחקרים שחבריי כבר עשו וגם פרסמו, אתה יכול לשים לב שאתה יכול לבקש מהבינה, תכתבי לי בסגנון של אדם בגיל כזה או אדם בגיל אחר, והרבה פעמים היא תעשה את זה בצורה סבירה. לחלוטין, אני מסכים איתך, שאם אנחנו, הרי זה שאלת התיוג, יש מערכות שישבו אנשים ותייגו דברים שיותר רגישים לניואנסים האלה, ויש מערכות שעשו את זה פחות. מה שאני אומר הוא שהיכולת למידה יכולה להיות גם למידה אידיוסינקרטית של הבן אדם הספציפי. כשאני יושב עם מטופלים במצבים פסיכוטיים, ולפעמים גם עם דיבור דיסארטרי, ואפילו עם שפה שהיא לא רק שהיא לא סלט מילים, היא שפה ממש אישית שלהם, הרבה פעמים זה אנשים שזה השפה האישית שלהם שהיא חזרתית, זאת אומרת תיאורטית, מודל מכונה יוכל ללמוד את השפה שלהם. אז כמו שאדם בלוקד אין סינדרום, יכול להיות שמודל מכונה יוכל ללמוד לקרוא את גלי המוח שלו במרכאות ולתרגם לנו את המחשבות שלו, זה נשמע מדע בדיוני, אבל זה דברים שאני מעריך שאנחנו נראה אותם יותר ויותר, אז בוודאי אדם שיכול לבטא את זה בצורה מסוימת כלפי חוץ. אז בהחלט, זה דברים שהם מאוד מאוד חשובים, אני חושב שאנחנו נראה אותם יותר ויותר. יחד עם זאת, בתוך כל ההתלהבות, א', איך אני יודע שהתרגום הזה הוא לא wishful thinking? איך אני יודע שאני רוצה להגיד שזה קולו של המטופל, אבל אולי זה קולה של המכונה, שבעצם זה לא הוא באמת, וזה אתגר שיש לנו, גם עורכי דין אגב, שמנסים לקדם זכויות ולהיות קולם של המטופלים במצבים כאלו, הם מנסים להסיק מתוך ההקשר, וזה לא 100%. תודה רבה.